ירו לנו על אוטובוס קו 392. 392 על איזה גבול? מצרים לכיוון אלעד. מאיפה לאיפה לכיוון אלעד? מאיפה? איפה אתה נמצא? לכיוון אלעד אחרי באר שבע לכיוון אלעד, אבל איפה אתה נמצא כרגע? על כביש הערבה? לא ערבה. איפה? עמוד הגבול. איזה כביש אנחנו? כביש 12? כן. אוקיי, איפה אתם נמצאים? ירי לכיוון כביש 12. שער איתי על הקו. יש לי פה פצוע ברגל. שער איתי על הקו, על כביש 12 ירו על אוטובוס קו 392. תברר עם אגד לאיזה כיוון הוא נמצא, יש להם GPS או משהו, כי הם לא יודעים איפה הם נמצאים. תן לי מספר, לא יודע, כמה נפגעים יש שם? מה? כמה נפגעים? יש פה. כמה? נראה לי 2, משהו כזה, 3. 2-3 פגועי ירי. יש פה גם פצועים. יש מספר פצועים, על כביש 12 יש מספר פצועים, זה ערד. היה לאוטובוס. על כביש 12 יש כמה פצועים בתוך אוטובוס. שנייה. כביש 12, אני מבררת איתו. איפה בדיוק, תסתכל איפה אתה בדיוק נמצא ותן לי מספר טלפון. יש פה שילוט, שנייה רגע. איפה אתם נמצאים? יש לכם GPS שמה? יש לנו מוצב שם, אנחנו דרך הפטרולים הישנה. איזה מוצב? מוצב של מצרים, של מצרים, מולנו. אחרי שקמה שם. אחרי שקמה? על כביש 12. כן. אחרי שקמה כביש 12. עברתם את שקמה? כן. אוקיי, תן לי מספר טלפון, תהיה רגוע בבקשה. צריך להיות איתי על הקו. תגיד לי בבקשה, תסתכל שם כמה נפגעים יש, עדיין יורים עליכם? עדיין יורים עליכם? לא יורים עליכם. אוקיי, תסתכל, תעשה שם סריקה, תסתכל כמה נפגעים יש שם. אחרי שקמה לכיוון אילת. נצא וגם תוציא את אילת. יש פה גם על האוטובוס פה, יש פה הרבה אנשים. מה? איפה בדיוק? אנחנו מגיעים למחסום, רגע, צא במחסום. איזה מחסום? של איזה מוצב? איזה מוצב? של נטפים, מוצב נטפים. מוצב נטפים, לכיוון מוצב נטפים. נטפים על כביש 12. כביש 12. אוקיי, עכשיו תגיד לי בערך, תן את הנהג בערך, כמה זמן הוא לפני אילת, אחרי מצפה, איפה בדיוק? תן לי את הנהג. את הנהג? הנהג לא יכול לדבר אותו. הנהג לא יכול לדבר איתי? רמקול, שנייה. בדיוק, על רמקול, לאיזה כיוון אתם? לכיוון אילת? אנחנו בכיוון אילת, אני כרגע ליד הקניון האדום ליד הקניון האדום הם נמצאים כרגע. ליד הקניון האדום, כן, קו 392. נכון. קניון האדום. נכון, אני ממשיך לכיוון המחסום. לכיוון המחסום של מוצב נטפים. נטפים. הם לכיוון מחסום נטפים, מוצב נטפים. ליד הקניון האדום. עכשיו תגיד לי, מה מצב הפצועים? אני לא יודע, אין לי מושג, אני לא עוצר. אתה נמצא שם לידם, אתה רואה, תסתכל כמה פצועים יש. בערך, תן לי מספר, בערך מה אתה רואה. ואיזה פציעות יש לכם? דרך מה? פצועים, כמה פצועים, אנחנו לא יודעים, משהו כמו 4 אנשים פצועים. 3 או 4 אנשים הם בהכרה? יש פה, כן, עדיין בהכרה, יש פה 5 על אוטובוס לצרה. אוקיי, הם בהכרה. תגיד לי, איפה? מטפלים בהם כרגע, שמים חוטר או רקיעות. הם מדממים, הם בהכרה ומדממים? הם מדממים. באיזה אזור בגוף הם נפצעו? אחד ביד. אחד ביד? בירך. אחד בירך? תן לי, תקשיב, תהיה רגוע, תמשיך להיות רגוע ותן לי. אוקיי. אחד נפגע ביד. אחד נפגע ביד, אחד נפגע ברגל, אחד ביד. אחד ביד. בירך. אחד בירך. תן לי, תקשיב, תהיה רגוע, תמשיך להיות רגוע ותן לי. אוקיי. אחד נפגע ביד. אחד נפגע ביד, אחד נפגע ברגל. רגל. יכול להגיד לי מה, איפה אחד נפגע גם? אחד ביד, אחד ברגל. אתה יכול להגיד לי כמה, מה יש שם, איזה פציעה? כן, קניון האדום, זה כבר כן לא קרוב לאילת, קניון האדום. קניון האדום, כן. 12 קניון האדום. ליד מוצב נטפים. מוצב נטפים. תשאר איתי על הקו, לא לנתק בבקשה. לא לנתק, טוב? אני לא נתק, רגע, שוב קצת בלגן פשוט. תגיד לי, תסתף, איזה עוד פציעות של ה... איזה פציעות עוד זה?
חכי שנייה, שנייה, יש פה. יש הרבה פצועים בדרכים הם מדממים. רגע, אנחנו מפנים את האוטובוס, שנייה, יש פה בעיה בכביש. אנחנו מנסים להגיע כמה שיותר מהר לכיוון אילת. אוקיי, אתם כרגע, מה אתם רואים כרגע? איזה מקום? אתם בקניון האדום? את יכולה לחכות רגע, אנחנו נמשיך לנסוע. אני אגיד לך. אני תכף תגיד לך, תודה על שנייה. הוא נותן לי כיוון כביש 12, הוא על כביש 12. האוטובוס מסע פשוט הנסיעה, קיבלנו כדורים לחלונות. שכפיים. בהכרה. כן. יש פה כמה פצועי ירי. יש עוד פצועי ירי? אני חושב שכן, אני לא יודע מה קורה מאחורה, אני רוצה לברר שנייה. תיגש, תראה עוד כמה יש. לא, אני פשוט מדווחת פה. בסדר. יש יותר מ4. רגע. תסתכל חמוד, תסתכל. בסדר, שנייה. יש שם מישהו שמטפל בהם, יש לכם... איפה אנחנו בקיפה? ליד חזקיית. כרגע ליד חזקיית, שמעת? מה? זאת אומרת אנחנו עוד מעט מגיעים למחסום נטפים. אני לא שומעת. הגעתם למחסום נטפים? עוד כמה דקות אנחנו מגיעים למחסום נטפים, אנחנו נגיע ושם אנחנו נעצור כנראה. הגיעו למחסום נטפים, זה אוטובוס שהציע אזרחים, זה מספר האוטו, זה אוטובוס של אגד? אגד, אזרחי, שיצא מבאר שבע קו 392. מה? קו 392.